מלכיאל בן יוסף. הוא נמצא עם הגדוד המילואים שלו, נמצאים עכשיו בעזה. וממש לפני יומיים הם היו כבר במקום שברוך השם כבר תיארו שם את כל האזור, הרסו תשתיות של הטרור, הרגו שם מחבלים, וזה היה נחשב מקום שהוא יחסית מוגן ובסדר גמור. והיה להם כמה דקות של מנוחה לפני שממשיכים את הפעילות המבצעית שלהם. אולם התיישבו ככה לכיוון הים, רואים קצת את הים, גם היה לכיוון מזרח. מלכיאל, חייל דתי, והוא רואה שככה הוא ממש עוד רגע השמש שוקעת, הוא אומר, אוי, לא התפללתי עדיין מנחה, היינו כל הזמן בפעילות מבצעית, יאללה, נכון, זה זמן מנוחה, קצת לתת לרגליים, קצת לנוח. וקצת לנשום אוויר, אבל מנחה, מנחה הגיעה. כמובן, לאיזה כיוון מתפעלים? כיוון ירושלים. אז כל החיילים נמצאים בעצם עם הגב לכיוון ירושלים, והוא מתפלל לכיוון ירושלים. כמובן שבמצע פעילות מבצעית, אז הוא כל כולו נמצא עם האפוד ועם הרובד ארוך וכולי, והוא מתחיל ככה להתפלל. ובאמצע תפילת העמידה, איתום הוא רואה משהו מבצבץ מתוך האדמה, מסתכל ותוך שבריר של שנייה, הוא מזהה, היה שם פיר שכנראה לא מצאו אותו ולא השמידו אותו, פיר של מנהרה, והוא רואה את הקצה של הראש של מחבל שיוצא ביחד עם טיל RPG, ובכוונה בעצם לראות עליהם. בשבריר של שינה הוא צועק לחברים שלו, מחבל, מחבל, וכולם יורים עליו, וככה בשניות הצליחו לחסל את המחבל שבא בעצם להרוג אותם. ופה אנחנו רואים את הכוח. הוא יכל לבוא ולהגיד, תשמע, אני עכשיו לא מחויב, עייף, מפעילות מבצעית, עזוב אותי משטויות, הכל בסדר, לא. כי הפרני אלוקים בארץ עוני, דם בארץ עוני, גם במצב שאני בקושי, אני יודע שאני פה בשביל מטרה ושליחות מסוימת, וככה הוא הצליח להציל את החיים שלו, וגם את החיים של כל החיילים.